סיפורה של ניופן מתחיל בשנותיה הראשונות של המדינה. משפחת גיאור מקימה נגריה קטנה וצנועה בדרום תל אביב, שבה מיוצרים בתחילה ארגזים למכשירי רדיו. עם הזמן, הנגריה מתרחבת והופכת ליצרנית של טלוויזיות, רמקולים ומגברים. בשנת 1986 מזהה המשפחה הזדמנות יוצאת דופן וזוכה בזיכיון של חברת האודיו היפנית קנווד. כך נולדת ניופן, שילוב בין המילים ניו ויפן. שם המבשר את תחילתה של דרך חדשה, שתוביל את החברה להיות אחת היבואניות המובילות בישראל. השנים חולפות, וניופן לא עוצרת לרגע. ממשיכה לכבוש יעדים חדשים, הופכת לבית חם עבור מותגים בינלאומיים, מבססת את עצמה כחלוצה בשוק מוצרי החשמל והטכנולוגיה, וקונה לעצמה מוניטין בשל העובדה שמוצריה נמצאים בכל בית בישראל, ובזכות שירות הלקוחות המוביל שלה, ששם את הצרכן בראש. הבית של המותגים הופך למותג על בזכות עצמו. 40 שנה אחרי שנוסדה, ניופן היא סיפור הצלחה ישראלי, והיום אנו חוגגים פרק חדש בסיפור שלנו. שיתוף פעולה חדש ומרגש עם מותג הטכנולוגיה מספר 1 בעולם. חברת סמסונג. סמסונג אלקטרוניקס החלה את דרכה בשנת 1969 בסואן שבקוריאה. ב-1970 החברה עשתה את צעדיה הראשונים עם ייצור מכשירי חשמל ביתיים וטלוויזיות בשחור לבן. בשנים שלאחר מכן המשיכה סמסונג לצמוח והרחיבה את פעילותה עם השקעות אמיצות בתחומים פורצי דרך, כמו מעבדים, טלפונים סלולריים וטלוויזיות דיגיטליות. מהלך שהציב אותה בחוד החנית של הטכנולוגיה העולמית. לאורך השנים, המרדף המתמיד אחר חדשנות הפך את סמסונג למנהיגה גלובלית מובילה בכלל קטגוריות מוצרים, וכיום היא מוכרת כחברה עולמית המובילה במגוון חזיתות. וכעת, אנו נרגשים להשיק שיתוף פעולה חוצי יבשות בין שתי חברות מעוררות השראה. אנו בניופרו מבית ניופן מתחייבים להצדיק את האמון שסמסונג העניקה לנו, ובעיקר את אמונכם, לקוחות ושותפים יקרים לדרך. ברוכים הבאים לרגע שבו חזון הופך למציאות.